אני לא אוהבת שאומרים לי מה לעשות, אבל אם זה אתם זה סבבה. יש לי פה רשימה של דברים חדשים שעוד לא טעמתי ביריד וביקשתם שאני אלך לטעום, בואו נתחיל. סוף סוף זכיתי לטעום מהקובה הטבעונית שקופץ לפרסומים שלהם בכל מקום, נהיה לי דודה. יש שם עוד דברים חוץ מקובות. אני בחרתי לקחת קובה חמוסה, שזה קובה חמוצה. הפעם האחרונה שאכלתי קובה חמוסה היה כשאכלתי בשר לפני המון שנים. בקיצור, חמוץ וטעים. התחנה השנייה, ואני מברכת את מי שביקשה שאני אוכל שם. זה הדוכן של הפסטה, לקחנו פסטה ירוקה בעוטף שמנת כמעין. תקשיבו, איזה שילוב נדיר. בנוסף לפסטה הזו יש גם מבחר ממש טוב, אז תלכו תראו בעצמכם. וואו וואו וואו, ועכשיו זה תגידו לי אם יש מישהו שיכול לראות את המראה הזה של שניצל שנכנס לתוך שמן רותח ולא לרייר. אכלה איתה כמו אננס עם חציל מטוגן ומטבוחה. תקשיבו, זה היה טעים ברמות. וכמובן שאין יריד בלי הנקניקיות הכי טעימות בארץ, ויש להם צ'יפס הולנדי חדש. עכשיו, אחרי כל מה שאמרתם לי לאכול נהיה לי כבד, אז לקחתי את זה ככה בצד בלי לחמניה, ואיזה רוטב, עם זהו מעל, וואו, וואו. אלו באמת הנקניקיות הכי טעימות שיש. או, תודה שגם יש כאלה שביקשו שאני איתם כינוח, יפה, אז הלכנו על הפאי פקן של לילה. שהיה כל כך טעים שהייתי חייבת להביא לילה אחותי לטעום בבית. אופה, בדוכן הזה ראיתי בורקס עם ביצה, וזה היה כבר אחרי שאכלתי את הכל ולא הייתי מסוגלת, כי גמרתם אותי. ולהמשיך במוד המתוק, ולא נעים לי להגיד שאת התגובה הזאת אני כתבתי. נראה לכם שיש דבר כזה שיש קרפ טבעוני ואני לא אוכל אותו? כמובן, ליד זה משהו קר להזן, אייס קפה שהיה טעים בטירוף. כל מה שטעמתי פה זה דברים שטעמתי פעם ראשונה ביריד, ואיזה כיף שזה כל פעם מתחדש ויש מלא מלא מגוון. את זה באמת אסור לפספס, תשלחו לחבר שחייב לבוא איתכם ביום רביעי הבא.